הנושא של המצלמות, סוגר מעגל של מנהלת מאוד מסודרת, מבוקרת, מפוקחת, שמחזיקה צוות של מטפלות וסייעות וגננות מקצועיות ומעולות. והנושא של המצלמות בעצם בא לתת לנו עוד מימד של בקרה ופיתוח, אם וכאשר מתרגשת עלינו תלונה של אלימות או כל סוג אחר של מרעין בישין, אם אין אישור של כלל ההורים לצילום, זה יכול למנוע צילום של אותה כיתה. אני מניח שירגיע את כלל ההורים, כי אנחנו יודעים שיש הורים שמתנגדים באופן סיסטמטי לצילום הילדים, אבל אני מניח שבמידה והם יבינו, ואנחנו עושים את העבודה בעניין הזה, שלא תהיה פה מערכת צפייה בשגרה, אלא רק אם וכאשר, אז אני מניח שלא תהיה לנו בעיה עם הורים. נוכחות המצלמות, אני חושבת שהצוות בסך הכל יקבל את זה, כיוון שאצלנו באמת עובדות מקצועיות, ואין להם מה להסתיר. זאת אומרת, אני מאמינה שזה, לאחר שיתרגלו שיש מצלמה, זה יהיה באופן רגיל. בהחלט יש עכשיו את העניין הזה שאנשי החינוך, שעובדים באמת טוב, וזה רובם, מרגישים שכאילו, איך אומרים, מאשימים אותם, לא סומכים עליהם, בהחלט יש את העניין הזה בכל הסיפור. אנחנו נעשה להם הסברה, נסביר להם, ואני מאמינה שזה יהיה בסדר. לפני מספר שנים החלטתי שראשון לציון תיקח אחריות על הפעוטות, על הילדים שלנו מגיל 0 עד 3, והקמנו רשת מעונות בכל רחבי העיר שהולכת ומתרחבת. לאור המקרים הטרגיים ששמענו עליהם בחדשות באחרונה, הנחיתי להתקין מצלמות בכל רשת המעונות הזאת, כדי להבטיח את הבטיחות של הילדים שלנו ואת איכות השירות שאנחנו נותנים להם. הסייעות שלנו, הצוות במעונות האלה, עובר הכשרה, כך שהם מגיעים עם עולם תוכן שמתאים לטפל בילדים שלנו, בפעוטות, בנכס הכי יקר של ההורים בראשון לציון ושלנו.